עד עכשיו שמענו בעיקר על רפואה סינית, מסתבר שקיימת גם אסתטיקה סינית שמשלבת דיקור אסתטית ואולטרסאונד לאור הפנים. אז בוקר טוב לדוקטור שולמית זקוטו. בוקר טוב. מה זה אומר רפואה אסתטית? מה זה אומר רפואה אסתטית? ברפואה האסתטית אנחנו משלבים גם טיפולים קוסמטיים המשולבים עם דיקור קוסמטי וטיפול חומרים מהרפואה המערבית יותר, אבל השילוב הקונפלקט המשולב ביחד, נקרא לו זה רפואה אסתטית. כן. זאת אומרת את אומרת שבעזרת דיקור את יכולה לעזור לאור הפנים? בהחלט. בעזרת דיקור אני יוצרת סירקולציה של דם באור הפנים, אני יוצרת חמצן באור הפנים. הסינים באמת עשו את זה, או שזה אנחנו עשינו איזה שילוב כשלמדנו את הרפואה הסינית? לא. כי אני יודע שהיה דיקור לכל מיני מחלות, אבל לא ידעתי שהשתמשו בזה לרפואה אסתטית. אז ככה, קודם כל זה בא משם. זה בא לאחר שטיפלו שם בפציאליס, בשיתוק של עצב הפנים. ואחרי הטיפולים שם הם גילו להפתעתם שאור הפנים נראה הרבה יותר יפה וזוהר. אחרי שטיפלו בכלל במחלה. נכון. אז זה כבר לפני הרבה מאוד שנים, זה לא חל היום. כן, ברור. Okay. והמערב כמובן ראה כקיטו, והיום כוכבות הוליווד משתמשות בנושא הזה, ואם ראית לאחרונה, אז הרבה כוכבות הוליווד עשו דיקור קוסמטי לפני העלייה לבמות. באמת? כן. מה זאת אומרת? אני עושה טיפול קוסמטי, בוא נגיד שאני עושה טיפול קוסמטי. אחרי שאני עושה טיפול קוסמטי, אין זמן החלמה? ישר את מוציאה וישר אני נראה יותר טוב? אין צורך להחלמה, מכיוון שזה עושה סירקולציה וזה עושה מערב. את היית צריכה להגיד ככה. קודם כל, אני אשמח אם תזיזי קצת את הפוני, שיראו את העיניים היפות שלך, ואת היית צריכה להגיד, אתה לא צריך שום טיפול. אבל לא אמרת את זה. טוב, אז אני אומרת עכשיו. אתה באמת נראה טוב? אני דואג לעיניים שלך ואת לא דואגת להם. טוב, מצטערת. אז בקיצור, עשיתי טיפול קוסמטי שאני יכול לראות יותר טוב ממה שאני נראה, וזה קשה. אז רגע, קודם כל תלוי בגיל. קודם כל בוא נסתכל על הגיל. מאיזה גיל מתחילים? אז אוקיי. אנחנו מתחילים מגיל הנעורים. למה מגיל הנעורים? כי הדיקור הקוסמטי עוזר גם לאקנה. באמת? כן. אנחנו עובדים על אקנה, סירקולציה, חילוף חומרים, חמצן. את לא מפחדת שכשאת דוקרת שזה יפוצץ? לא, ההפך, אני דוקרת סביב הפצע. באמת? אני לוקחת מחטים. אבל זה הרי אזורים שבאף, ואזורים זה כואב. אז לא דוקרים את כל הפנים, לוקחים נקודות מסוימות שהן בעייתיות במיוחד, וחוץ מזה עושים לשאר הפנים, כן, עושים גם לאקנה, אבל הרעיון המרכזי הוא פה גם למנוע מי שלא רוצה לעבור ניתוחים אסתטיים ומפחדת. אז יש לה את האפשרות להשתמש גם בדיקור הקוסמטי, אבל זה לא רק הדיקור הקוסמטי. יש גם אולטרסאונד. אני משלבת פה כמה דברים ביחד, זה שילוב של כמה דברים. אני משלבת אולטרסאונד, אני משלבת את הדיקור הקוסמטי, כי האולטרסאונד קצת יוצר חימום, אז הוא מחמם לי גם את מחזור הדם בפנים, ולאחר מכן אני משתמשת בחומרים האקטיביים. את אמרת שאת גם תעזרי לי עכשיו, נכון. לנשום יותר טוב. כן, נכון. אז בואי תראי. זה by the way, אגב, זה by the way. מה, זה גם יישר לי את האף? לא, זה לא. by the way זה נקודות הדיקור של הפנים. זה חלק מנקודות הדיקור של הפנים, אבל זו נקודה שנמצאת ליד האף במקרה, אז אני יכולה לעזור לך לגבי... בואי, תעזרי לי. אוקיי. כן. תודה רבה, זקוטו תעשי, ואני בינתיים... אמא. כאב? אין, כמה שאני מקריב את עצמי. זה כאב? אין, אני הורס. אין, אני הורס. לא, זה לא כאב. זה לא כאב. עכשיו, זה גם יעזור לי לנשום יותר טוב, ומה עוד? יעשה לי את אור הפנים. כרגע שמתי לך מחט אחת, אבל בדיקור הקוסמטי שאנחנו מטפלים לא שמים רק מחט אחת. יש לנו בעיות של... לא, זה ברור ששמים יותר מחטים. עכשיו אני אצטרך להוריד את זה נשמה, כי אנחנו ניפגש בהמשך, ואני צריך לעבור לאותו נושא.